יום אחד, לפני הרבה הרבה שנים, ישבו האנשים וחשבו, כיצד להגיע לשמיים? בשמיים היו השמש והירח, בשמיים היו הכוכבים, הציפורים עפו בשמיים, היו שם עננים, רק בני אדם לא היו בשמיים. כיצד נגיע לשמיים? שאלו האנשים זה את זה. הרי איננו יכולים לקפוץ כל כך גבוה, איננו יכולים לעוף, כי אין לנו כנפיים. ישבו וחשבו עד שקם חכם אחד ואמר, אני יודע. נבנה מגדל גדול וראשו בשמיים. כל האנשים הסכימו שזה רעיון טוב, והם ניגשו מיד לעבודה. הם חפרו יסודות עמוקים באדמה בשביל המגדל שלהם, וליד היסודות הכינו לבנים. אלפים אלפים של לבנים. הם התחילו לבנות, לבנה על לבנה, לבנה על לבנה, המגדל הלך וגבה, הלך וגדל. בהתחלה היה בגובה של עץ, ואחר כך בגובה של בית גדול. אחר כך בגובה של הר, ואחר כך הגיע המגדל לעננים. אולי מספיק? שאלו כמה אנשים זה את זה. אבל אנשים אחרים אמרו, לא, במגדלים לא מפסיקים, בונים כמה שיכולים, כמה שיותר גבוה. והם בנו כמה שיותר גבוה, ובמהרה לא ראו הבנאים אפילו ציפורים, וכל העננים היו מתחתיהם. והפועלים לא יכלו לרדת כל יום ולעלות, לכן נשארו כבר למעלה. ואנשים אחרים היו מעלים אליהם את הלבנים. והם בנו, ובנו, ובנו לגובה. אף אחד מהם כבר לא ידע מדוע הם בונים, ומי צריך את זה, ולמה בכלל כדאי לבנות עד השמיים. פשוט בנו. ובשמיים ישב גם אלוהים, ושמע מן המלאכים כל מה שקורה בעולם. רחוק רחוק מכאן סיפר מלאך אחד, הייתה רעידת אדמה, והר שלם נשבר. ובפאתי מערב, סיפר מלאך אחר, ראיתי שלושה פילים גדולים רוחצים בנהר. ואני בירכתי צפון, אמר מלאך שלישי, ראיתי בים שט לו קרחון. ואני, אמר מלאך קטן אחד והציץ למטה, רואה עכשיו אנשים בונים מגדל. מה? שאלו כל המלאכים. מגדל, אמר המלאך הקטן, הנה ממש כאן מתחתנו. התכופפו כל המלאכים. והסתכלו, והנה מתחתם אפשר היה כבר לראות את ראש המגדל, ואת האנשים עובדים ובונים, ומניחים לבנה על לבנה, נדבך על נדבך. בשביל מה הם צריכים מגדל כזה? שאלו המלאכים זה את זה. הרי לעוף אינם יכולים בין כה וכה. המגדל הזה רק יפריע לנו, אמר מלאך אחד. ובלילה עוד מישהו מאיתנו עלול להיתקל בו. ובכלל, אמר עוד מלאך, השמיים זה לא מקום לבני אדם, בני אדם צריכים לחיות על הארץ. והם פרסו את כנפיהם וצללו מטה-מטה, כדי לראות כיצד בונים האנשים את המגדל. ואחר כך המריאו מעלה-מעלה, והתייצבו לפני אלוהים. בני אדם בונים מגדל, הודיע המלאך הזקן ביותר. מגדל וראשו בשמיים, אמר מלאך אחר. מה נעשה? שאלו המלאכים. קודם כל ניתן להם לבנות עוד קצת, ואחר כך נחליט, אמר אלוהים. האנשים המשיכו לבנות, והמגדל הלך וגבה, ובוקר אחד התעוררו המלאכים בבהלה. ממש בחלון ביתם, אשר בשמיים, שמעו כבר את הבנאים עובדים. הם מיהרו אל אלוהים ואמרו, המגדל כבר הגיע אלינו לשמיים, מוכרחים לעשות משהו. הציץ אלוהים גם הוא עם כל המלאכים, וראו את המגדל. מגדל ענק, מגדל גדול, מגדל עצום, היה המגדל שבנו בני האדם. מי היה מאמין, אמר אלוהים, שהיצורים הקטנים האלה מסוגלים לבנות מגדל שכזה? אני מתחיל לחשוב שהם מסוגלים להרבה יותר. צריך להרוס את המגדל, צעקו המלאכים, צריך להרוג את כל האנשים. לא צריך להרוג, לא צריך להרוס, אמר אלוהים, יש דרכים יותר עדינות. ישב אלוהים וחשב, ולבסוף אמר, אנחנו פשוט נבלבל אותם, שהם לא יבינו יותר אחד את השני. אלוהים הניף את ידו, ובני האדם התחילו לדבר בשפות שונות. עד אז דיברו כולם בשפה אחת, והבינו כולם אחד את השני. ופתאום התחילו חלק לדבר עברית, וחלק אנגלית, וחלק צרפתית, וחלק הונגרית, וחלק ערבית, וחלק רוסית, וחלק איטלקית, ועוד כל מיני שפות. ולא הבינו יותר אחד את השני. תביא לי את הפטיש, אמר פועל אחד לשני בעברית, אבל הפועל השני הבין רק הונגרית ונתן לו מברג. קח את הלבנה, אמר פועל אחד באיטלקית, אבל הפועל השני הבין רק ערבית ונתן לו דלי. תערבב בבקשה את החול והמלט, ביקש פועל אחד ברוסית. אבל הפועל השני הבין רק צרפתית, ועלה על הסולם. ואז הם התחילו לריב, ולצעוק, ולקלל בכל השפות. וגם את הקללות הם לא הבינו, וזה הרגיז אותם עוד יותר. הם התחילו להכות אחד את השני, ובמהרה ירדו כל הבנאים בריצה מהמגדל, וכל אחד חיפש לעצמו חברים שיבינו אותו. הלכו כל האנגלים למקום אחד, וכל הרוסים למקום אחר, וכל הצרפתים למקום אחר, וכך התחלקו בני האדם לעמים, והלכו להם כל עם לארץ אחרת. והמגדל, מה קרה עם המגדל? המגדל נשאר לבד. ובהתחלה היו המלאכים משחקים בו מחבואים, וציפורים בנו בו קינים, ואימהות היו מראות אותו לילדיהן ואומרות, אתה רואה? אסור לבנות מגדל כל כך גבוה, כי אלוהים לא מרשה. ואחר כך התחיל המגדל להתפורר, גשם ירד עליו, ושמש ורוח היכו בו. לאט-לאט הלך המגדל ונפל, הלך והתמוטט, עד שנעלם. והיום אנחנו לא יודעים אפילו איפה הוא היה.